‫אז עברנו מקור לפני בערך שנה, ‫בפורום קצת אחר. ‫מטבע הדברים, בגלל שיש לנו זמן קצר, ‫אז אני אנסה להאיץ את הדברים ‫כמה שאפשר, זה נושא ענק, ‫אפשר לדבר עליו שעות. ‫זה לא אומר שאתם לא יכולים ‫לשאול שאלות, כן? ‫גם אם נחמיץ טיפה חומר, ‫אם יש משהו מעניין להיכנס אליו, ‫אז אתם מוזמנים להפריע, בכיף. ‫אני זורם עם הכול, בסדר? ‫בגדול, פה אני קצת אסביר לכם ‫על מה הרעיון של ההרצאה הזאת. ‫מי שלא יודע, מערכות ההפעלה שיש לנו היום, הם legacy, הם deprecated, למרות כולנו משתמשים בהם והכל נראה בסדר. זה די ברור הדברים האלה. אתן לכם דוגמה, יש לי חבר שהתקין HTPC בבית, ופתאום הוא גילה שיש לו 100% CPU IO8, והוא לא הבין למה, והפרפורמנס היה נוראי, ואינטראפטים ובלגנים, והוא חפר וחפר וחפר, ובסוף הוא גילה שהפלופי, שאין לו אגב, ב-HTPC, המערכת הפעלה מנסה לקרוא אותו כל הזמן, ועל זה היא מבזבזת את כל הזמן. עכשיו, הלכנו לביוס, ביטלנו את הפלופי אמוליישן, והכל חזר לעבוד פרפקט. למה לזלזל יש לו פלופי? זאת השאלה. עכשיו, רובכם לא יודעים את זה, אבל אחד הדברים הראשונים שמערכת הפעלה עושה שהיא עולה, היא מחברת, היא הולכת אינטראפט לקונטרולר של הקייבורד, כדי לחבר שני פינים שמסמנים לאקסטי שלכם, שהוא משתמש בממורי בס של 20 ביט. עד היום אנחנו עושים את הדברים האלה, ומה לעשות, אנחנו תקועים הרבה מאוד דברים מהסגנון הזה. יש מלא דוגמאות, אם זה X שמתחבר דרך נטוורק, חזרה למחשב שלכם, בגלל שפעם היינו עובדים עם מיינפריימים. כן, אנחנו עדיין עובדים עם אותה מערכת גרפיקה של מיינפריימים, כמה שזה עצוב, זה עושה מלא בלגן. מנסים לתקן את הבעיות האלה, והרבה מאוד מהכיוונים שאנחנו רואים בלנסות לתקן את הבעיות האלה, הם מאוד מעניינים. אז ההרצאה הזו היא פחות או יותר על הדברים האלה. אנחנו נראה פה כל מיני מערכות הפעלה שונות ומשונות, מוזרות פחות ומוזרות יותר. אני בטוח שכולכם מכירים חלק מהרעיונות שאני אעלה פה, אז תרגישו חופשי להתפרע. טוב, בואו נסביר קודם כל מה זה מערכת הפעלה בכלל. זה מושג שאנחנו משתמשים בו כל יום, אבל האמת היא שהוא לא כל כך טריוויאלי לרוב האנשים. מערכת הפעלה זה לא קרנל. קרנל זה חלק מערכת הפעלה, כמו שכל מי שמקפיד להשתמש במונח גנו לינוקס יודע. זה מערכת הפעלה, זה קרנל פלוס הרבה מאוד user space utilities, שבגדול המטרה שלהם זה לעזור למתכנתים ולמשתמשים להשתמש בצורה מאוד מאוד פשוטה במחשב שלהם. אני לא רוצה לכתוב מההתחלה את כל הסטאק שצריך כדי להשתמש בנטוורק וכדי להשתמש בדיסקים וכל הדברים האלה. אני רוצה שמשהו יספק לי את רוב הסרוויסים האלה ואני אוכל לעבוד בנוחות ובלי להתחיל להמציא הכל מאפס. זה מערכת הפעלה בגדול, זה קרנל פלוס אוסף של הרבה מאוד סרוויסים. אז מערכות הפעלה שאנחנו משתמשים בהן היום, הן בגדול צאצאים של הדברים האלה. כל אחד בעולם שלו, בעולם של האופן סורס, אז הלינוקסים הראשונים שהיו כהפצות זה דביאן וסלקוור, בערך 92-93, ובעולם של ווינדוס, אנחנו מדברים על ווינדוס NT4, שעליו מבוססים כל הווינדוסים הנוכחים שיש לנו היום. זה פחות או יותר מאיפה זה הגיע. מה היה לנו ב-1993? היה לנו פנטיום. והיה לנו 16 מגה בייט של רם בערך, ובערך הרדיסקים של 100 מגה, אם היה לכם מזל, אז טיפה יותר. איך השתמשנו במחשבים אז? כמעט לא היה מולטיטאסקינג. קודם כל לא היה מספיק זיכרון בשביל זה, וגם לא היו הרבה מאוד CPU'ים. כמו שאתם יודעים לעשות מולטיטאסקינג על CPU אחד, לא כיף גדול. הרוב היה פרסונל קומפיוטרס, פה ושם היה לנו שרתים, רוב השרתים היו SMB סרברס כאלה, הריצו קצת סמבה, הריצו קצת פרינט סרברס, כאלה מין. והיו לנו הרבה מאוד סרוויסים או אפליקציות על כל מכונה. מעט מאוד נטוורקינג, כי מה לעשות, האינטרנט לא היה מגניב כמו שהוא היום. ומי שטיפל בזה, זה היה בדרך כלל איזה סיס-אדמין, שהיה לו איזה 5 שרתים ככה, טיפל בהם ככה ליטף אותם ונחמד. והיינו עושים לדברים האלה ריבוד פעם ב, כן? זה לא היה נדיר לראות מכונות עם אפ-טיים של כמה שנים טובות, ולהתקין דבר כזה מחדש, זה היה משהו שפשוט, אם היית בא למנהל שלך עם הצעה להתקין מחדש את השרת, הוא אומר לך, אתה מפוטר. כאילו פשוט לא היו עושים את זה, כמעט. ככה השתמשנו במחשבים אז. עכשיו בואו ככה ניתן לכם תחושה של מה זה מערכת הפעלה. אני הרמתי באמזון שתי מכונות, כן? אחת עם סנטוס 7 ואחת עם סנטוס 6, כן? סנטוס 6 היא מערכת הפעלה מלפני כמה שנים, אבל עדיין תראו אותה בהרבה מקומות. ואני רוצה להראות לכם מה יש על דבר כזה בדיפולט, בקלאוד. לא רואים? נגדל קצת. לא טוב? הלבן. אוקיי, זה רק הלבן. עכבר, אוקיי, רק הלבן. בסדר? אוקיי. סבב, בואו נראה מה יש לנו בדיפולט על מערכת הפעלה שרצה בקלאוד, כן? שימו לב, זה הכל virtualized, הכל אמור להיות cloud native. אז בתור התחלה יש לנו הרבה מאוד פרוססים מאוד מעניינים. לא רואים את זה? בואו נעשה את זה בלי ה-F, G-E, יותר נכון?
אוקיי, עכשיו רואים. אז שימו לב מה יש לנו, יש לנו למשל דברים כמו DHCP, יש לנו UDEV, שזה מיועד כדי לקנפג דיווייסים באופן דינמי. לא, אני לא הולך לחבר שם דיווייסים באופן דינמי כנראה. יש לי כל מיני דברים, נזזן עם זה, בואו נעשה את זה בלי כל השטויות. אופה, טוב, טוב. אז יש לי פה למשל RCSLOG, המאסטר הזה זה פוסטגרס, למי שלא יודע, זה שרת דואר. למה אני צריך שרת דואר על מכונה בקלאוד? פוסטיקס, נכון? שרת דואר? זה לא עוזר לי, כיוון שחוסמים את הדואר הזה, כי הוא מגיע מה-IP לא מזוהה. הוא שולח לי מייל שאף אחד, וזה לא עוזר, כי אף אחד לא עושה לשם לוגין, כי אנחנו מדברים על שרת בקלאוד. אני לא יכול שאנשים מתעולים, יש כסים מצוין עם הספקים שלך חוסמת אימיילים, כי מגיעים מאמזון קלאוד, להשתמש ברילי. אימיילים משרתים, זה דבר מדהים, לא מזלזל. ואם יש לך נגיד 10,000 שרתים, כמה אימיילים מתקבל ביום? בשאיפה אפס, אם קיבלת אימייל, זאת אומרת שיש חברה לתקן אותה. טוב, תספר לי את זה בפעם הבאה שקורא נשלח אימייל מ-10,000 שרתים, ונדבר על זה. זה אגב לא הסוף, כן? יש כאן עוד הרבה מאוד דברים אחרים שהם לא כל כך רלוונטיים. כמו למשל, אתם יודעים כל מה זה כל ה-A-GET-TTY וה-MIN-GET-TTY והדברים האלה? מסופים, נכון. יש לי 6 מסופים פתוחים במכונות דיפולט. אני יכול להגיע אליהם? בקלאוד? לא, אני לא יכול להגיע אליהם בקלאוד, אין שום דרך. לא באמזון. ה-VNC שאתה פותח להם יכול להעביר קונטרול על דף 2. ה-VNC שאתה פותח למכונה שיש עליה FAX בדיוק? זה שרת. כן. לא, שאתה פותח נגיד באופנסטאק? כן. זה מיוש של VNC באופנסטאק, נכון. אופנסטאק יכול להגיע... ה-KVM פותח קונסול בפרוסס. באופנסטאק אתה יכול, באמזון אתה לא יכול, בגוגל קלאוד אתה לא יכול, באז'ור אתה לא יכול, אני יכול להמשיך את זה. יש פה עוד הרבה מאוד דברים אחרים שיראו לכם מוזר, אני מניח. כמו למשל... זה לא מיד למה? זה סרבר, אגב. זה מערכת הפעלה של סרבר. לא, זה ההפצה של סרבר. זה לא הדסקטופ אדישן. חכה רגע, שנייה, בואו נסתכל על סלש דב. כן? שימו לב מה יש לנו בסלש דב למשל. יש לנו הרבה מאוד טרמינלים. אני לא יודע למה, אין לי מושג. יש לנו דברים יותר מוזרים, אגב, שאתם פחות רואים פה. מה זה? קצת בורח המסך. יש לנו לוק דיווייסז, לא ברור לי למה. יש לי פה... VGA. מאוד מאוד USB. המון דברים שאני לא צריך, בקיצור. אגב, אם הייתי חופר עוד, הייתם רואים גם תמיכה בכרטיסי קול. בהרבה מאוד שרתים בקלאוד אתה תמצא גם קאפס, שרצי הדפסה למשל. סליחה? הלופים, למשל, דף סידירון, אבל אמולציה יודעת לתת לך. לא, זה בסדר שהאמולציה יודעת לתת לי את זה. אף אחד לא משתמש בדברים האלה. אף פעם. אף פעם לא היה לך VM שסף על הסידירון. או, נכון, נכון, נכון. וזו בדיוק הנקודה. הנקודה היא כזאת, ואתם תראו את זה גם כי אני אעביר את זה עכשיו בסנטוס 7, בגדול המערכות שלנו, הפעלה שלנו מותאמות ל-use case מאוד מאוד גנרי, שכבר לא רלוונטי ב-90% מהמכונות שאנחנו מריצים היום. אני לא יודע אם אתם הסתכלתם על המספרים, כמעט כל המכונות שאנחנו מריצים היום הם לא דסקטופים. כן. איך? סליחה? כן. חד משמעית, כן. זה כמעט כמו סנטוס, למעשה המצב קצת יותר גרוע, אם תלך לרדת, אתה תראה שרתי הדפסה, כמעט בכל מקום, קאפס. אני לא מכיר שמחברים פרינטרים לשרתים בקלאוד, אפשר, אבל... כן, נכון, אתה מדבר על אטומיק, באטומיק זה אחרת לגמרי. זה רדת אטומיק היום, אבל כן. אגב, אנחנו נדבר גם על זה טיפה בהמשך. אגב, עוד דוגמאות נורא משעשעות לדברים האלה, מודם מנג'ר, ראיתי את זה מלא על קלאוד אינסטנסס ועל וימוויר, אי אפשר לחבר סלולר מודם לדברים האלה, לא יודע למה שתרצה. בכל אופן, זה בהקשרים האלה. אי אפשר דיסטריבושן, כי מודם מנג'ר לא אמור להיות מותקן לך בדיסטריבושן שלה. נכון, נכון, זה נורא תלוי בדיסטריבושן. ואנחנו מדברים פה על מערכות הפעלה שונות ומשונות, יש כאלה שהן יותר מוזרות, פחות מוזרות. עוד דוגמאות קלאסיות ומאוד שעשעות, run levels. מי משתמש פה ב-run level שהוא לא 2 או 3? זה קודם נגמר, נכון. כל הכבוד. כן, מה? לפעמים באחד, כשילדים צריכים להחליט את סיסמת המודם. אוקיי, אז לפעמים באחד. מישהו משתמש פה ב-5, 8, כאלה דברים? 8. אתה? 5, על שרתים? יש, יש עד אחד, 5. זה יפה.
אז בדביאן למשל הגיעו למסקנה לפני הרבה מאוד שנים שאין מה לעשות עם כל הרן לבלים האלה, והם עובדים רן לבל אחד שנקרא 2 ונגמר הסיפור. דוגמה, כן? עוד דוגמאות קלאסיות, init rd ו-init. אתם מכירים את הדבר הזה? אתם יודעים מה init rd עושה? מה? נכון. צריך את זה? כן, כן, אני יכול לגלות לך סוד קטן, בהייפרוויזור זו החומרה היא תמיד אותה חומרה, היא אותה גרסה אמולייטות של חומרה. אבל לא בכל הייפרוויזור. וכן, בכמעט, כן, סליחה. אבל נזמן לך, נגיד שאתה עכשיו מדבר איתי בעולם הזה של קלאוד, שאתה אגנוסטיק למשהו שלך למטה. נכון. אז אם פעטו לך את ה-VM מאיזשהו רדת שהריץ אותו לנימור, כי מישהו דגנרט מספיק לעשות את זה, אתה צריך משהו שיהיה ומחצים לך כרטיסים אחרת. אז אני אגלה לך סוד קטן, כולם עושים אמולציה פחות יותר לאותם הדברים, ואת כולם אפשר לשים בקרנל שהגודל שלו הוא פחות מ-6 מגה, זה הקרנל הדיפולטי, וקרנלים דיפולטיים באמזון ובכמעט כל הייפרוויזר אחר, לא צריכים להתערדי. פשוט לא. זה יש עוד המון המון דוגמאות אחרות לזה, SystemD זו דוגמה מצוינת לכמה איניטים הישנים היו דפריקייטד בהרבה מובנים, זה היה בליל גדול של בש היום ונורא. אם לא הצלחתי לשכנע אתכם עדיין שהמערכות הפעלה שלנו הן deprecated, אז אני ממליץ לכם בחום להסתכל על הדבר הזה שנקרא X ולראות איך הוא עובד, וזה בעצם עושה, כן. Wayland. מה זה? Wayland. Go Wayland, כן. עומר, תלוי מאיזה אסכולה אתה. טוב, איך אנחנו משתמשים במחשבים היום, כן? רוב המחשבים שיש היום הם או סרברים או אפליינסים. דסקטופים זה מיעוט, אני לא אגיד זניח, בעולם של האופן סורס לצערי הרב זה באמת מיעוט זניח. שנת הלינוקס דסקטופ כנראה תהיה מתי שיסיימו את הרכבת הקלה בתל אביב, אבל אולי זה יגיע. יש לנו המון המון נטוורקינג, גם בגלל התפוצצות של כל הדברים כמו קונטיינרים ו-VM לכל דבר וכאלה דברים, אבל גם בגלל SDN ו-IPv6 ועוד הרבה דברים נחמדים אחרים, וכי האינטרנט, כן? אנחנו מנהלים שרתים באופן אוטומטי, כי לנהל 200 שרתים אפילו, או אפילו 10 למען האמת, בצורה שהיא לא אוטומטית, זה פשוט לא נעים. גם לא שפוי, אתם שואלים אותי. ובדרך כלל יש לנו, בגלל שנורא קל להרים שרתים, בעקבות אוטומציה, אז יש לנו בדרך כלל סרוויס אחד או אפליקציה אחת על כל מכונה. אפליקציה ראשית, לפעמים יש לה אפליקציות עזר, למשל המיילים, אבל זה בגדול מה שיש על המכונה. זמן החיים מתקצר בטירוף. אנשים היום הורגים שרתים באופן יזום לפעמים, כל כמה חודשים, ולפעמים זה מגיע לזה שאתה מרים שרת בשביל בילד אחד, מה שאומר שהשרת חי בערך 10 דקות. זהו. אתה כבר לא רואה כל כך מכונות עם אפטיים של כמה שנים, אלא אם כן אתה הולך לאנטרפרייזים וכאלה, ואז אתה מאוד עצוב בשבילם, כי זה אומר שברגע שהמכונה תעבור ריבוט, אז כן, אתם כבר מבינים מה זה אומר. עוד משהו שהשתנה, וירטואליזציה. הרבה פעמים מדברים על וירטואליזציה בתור ההוכחה החיה לזה שמערכות הפעלה הן דפוקות. אנחנו נדבר על זה טיפה בהמשך, אבל ברגע שהגיעה וירטואליזציה, אז הרבה דברים השתנו. קודם כל, הייפרוויזר עושה הרבה מאוד מהדברים שקרנל עושה. הוא עושה סקיידולינג על CPU'ים, הוא מנהל חומרה, הוא מנהל ריסורס מנג'מנט, כאילו הגבלות של כמה ריסורסים יכול כל VM לקחת, דברים כאלה. הוא מספק מחצין ממשק אחיד לכל הגסטים שלו, עוד משהו שמערכת הפעלה באופן סטנדרטי הייתה עושה. ובגדול מה שיצא מכל הסיפור הזה, זה שהפרוסס החדש או הפרוסס גרופ החדש זה בגדול VM. זה הצורה שאנחנו משתמשים להם. סליחה? לכם KVM. לכם KVM, בדיוק. אז כן. רק בשביל להמחיש לכם כמה זה קרוב לפרוססים היום, כן? אז יש לי פה דמו קצר של בוט של לינוקס די מינימלי. אתה לא צריך יותר מזה אם אתה מריץ פרוסס אחד. למעשה ממש לא צריך init ברוב המקרים. שימו לב כמה הבוט טיים, בסדר? אופה, לא רואים את זה. ולא רואים את זה, אז אנחנו ננסה להזיז את זה לפה. מקווה שתראו משהו מזה. רואים? אוקיי, עכשיו אני מקווה שרואים. זה QMO, אני עושה איזה ריבוט, תראו כמה זמן ייקח לאחר הזה לעשות ריבוט. כן? זה BIOS? זהו. פחות משנייה boot time של לינוקס. בסדר? המון זמן. כן, הרוב זה הביוס של KVM, הייתי מבטל אותו, זה עוד יותר מהיר. בגדול, המערכות האלה עושות בוט בפלוס מינוס חצי שנייה עד שנייה. כן, לינוקס, מלא עם פרוסס, עם בש. אם יש לכם פרוסס אחד, זה כל מה שאתם צריכים, זה מהיר כמעט כמו קונטיינר. זה כבר די מגוחך. אז בגדול, אם אתה מוסיף את זה לפרוסס,
זה ופרוסס זה כמעט סיים סיים, רק עם הפרדה יותר טובה של ממורי וכל הדברים האלה. בואו נחזור לסיפור הזה. אוקיי. אז זה כן, זה שינה המון המון דברים באופן שבו אנחנו משתמשים במחשבים. נשארו המון המון בעיות עם מערכות הפעלה ישנות. למשל, יש לנו בעיה עצומה עם ההרשאות. ההרשאות במערכות הפעלה שאנחנו משתמשים בהן תוכננו להפריד בין יוזרים. וההנחה הייתה שאני לא רוצה שאבישי יפריע לדוד, ושדוד ייגע בקבצים של אבישי ולהפך, וכל השאר. לעומת זאת, אפליקציות יכולות לגעת אחת בשנייה כמעט בלי מגבלה. רע מאוד. רוב האפליקציות שאנחנו משתמשים בהן היום, זה מגיע מצד שלישי, פייסבוק, גוגל, טוויטר, כל מיני דברים כאלה. ואנחנו מאוד לא רוצים שהם יהיו מסוגלים לשתות אחד לשני את האינפורמציה. למשל, אני מאוד לא רוצה שפייסבוק יהיה להם גישה לקונטקט ליסט שלי, מסיבות מובנות. וזו בעיה, כי במערכות ההפעלה המסורתיות אנחנו מפרידים בין יוזרים, לא בין אפליקציות. דוגמה קלאסית עם XKCD, לכמה זה לא רלוונטי היום, מה שכתוב פה בגדול זה שאם מישהו גונב את הלפטופ שלי בזמן שאני לוגד און, אז הוא יכול לרוקן לי את חשבון הבנק, להתחזות לי בפני החברים שלי, להרוס לי את החיים בגדול, אבל מה, הוא לא יכול להתקין דרייבר. כן. אז כמובן שמובחר מומחי הבטחה יגידו לכם שזה טוב שהוא לא יכול להתקין דרייבר, כי קילוגרס ובלה בלה בלה, אבל זה עדיין לא מפריע לו להרוס לי את החיים. אז כן, אז יש לנו בעיה בסיפור הזה. אנחנו צריכים הרשאות שהן יותר fine-grained, ושהן מתעניינות באפליקציות ולא ביוזרים דווקא. בין השאר כי יש לנו יוזר אחד על המכונה. אין מה להפריד. כן. זה דרך אגב פתרו בצורה מעניינת באנדרואיד, כפי שאמרנו בהרצאה הקודמת. נכון. שהגדירו שכל אפליקציה היא יוזר. אתה כאילו מפעיל את האפליקציה, למעשה אפליקציה עושה לוגר עם יוזר בשלה. נכון, נכון. אגב, אנחנו צריכים הפרדה לא רק בין קבצים. ביוניקס הכל קבצים, אבל מה לעשות, יש גם רשת בעולם וכל מיני דברים מוזרים אחרים, שגם אותם אנחנו רוצים להפריד. ולכן אנחנו צריכים סולושיונס אחרים. אז למשל, namespaces, כן? זה נותן לכל פרוסס view אחר של מערכת ההפעלה, והוא לא רואה את הדברים שיש לפרוססים האחרים. SE Linux ו-AppArmor גם ניסו לתת איזשהו fine-grained permission model שמפריד בין אפליקציות, וגם אם זה אותו יוזר ואותם הכשרות לכאורה, עדיין הם לא יכולים לגעת אחד בשני. וכמובן, אנדרואיד וכרום OS וכל מיני מערכות הפעלה מהסגנון הזה, שעושות סנדבוקסינג. יש לנו עוד המון המון בעיות אחרות, למשל קונטיימנט או ריסורס מנג'מנט. הדוגמה הזאת היא אגב, הולכת לשתות לכם את כל הווינות בקרן. וזה לא משנה איזה הגבלות תשימו, C-groups, שמי groups, whatever, זה עדיין הולך לשתות לכם פרוסס אחד את כל הווינות בקרן. בעיה. קשה מאוד אפילו. איך אנחנו מונעים אפליקציה אחת להשתלט על כל המשאבים? אז אחד הדברים שהתחילו לעשות, סליחה? טוב גדול בעיה, וזה כמו שאתם מבינים, אנחנו צריכים process centric ולא user centric, למשל user, ulimit שכולנו מכירים ולא כל כך אוהבים, הוא per session, הוא לא per process למשל. אז אחת הפתרונות שהביאו בלינוקס זה C-groups, כן? שזה מנגנונים חדשים שנוספו לפני כמה שנים, שבגדול מאפשרים לנו לתת שליטה, להגיד לקבוצה מסוימת של processים, אני נותן ככה וככה אחוז IO, ככה וככה אחוז network, ככה וככה אחוז CPU וכן הלאה, יש עם זה המון בעיות. זו עבודה נמשכת שהם מנסים להתחיל לעשות אקאונטינג, כן, לספור כמה משאבים אתה משתמש מכל דבר בקרנל, זו עבודת נמלים, הרבה מאוד מהדברים עדיין משותפים, פייג'קש למשל, שזה הזיכרון הווירטואלי שלכם, חלק מהם לפחות, עדיין לא אקאונטד, ויש הרבה מאוד משאבים שעדיין אפשר לשתות ולעשות DDoS לשאר הפרוססים, אבל הם מטפלים בזה לאט לאט. כל שנה נוספים עוד ועוד יכולות ל-C-groups. פתרון יותר יצירתי זה מערכת הפעלה בשם Cubes, שבה כל אפליקציה רצה בתוך VM, נפרד לגמרי. זאת אומרת, אם אני מריץ פיירפוקס, זה מכונה וירטואלית אחת, אם אני מריץ Chrome, זה מכונה וירטואלית אחרת. הן לא יכולות לדבר ביניהן, הן לא יכולות לתקשר ביניהן, אלא הם כן מרשה להן כמובן, וגם אז רק דרך נטוורק. כמובן שיש לי שליטה מאוד מאוד טובה על המשאבים, כי הכל רץ וירטואל משינס שמאוד קל להגביל, עם תמיכה בחומרה וכו' וכו'. זה פרויקט שהתחילו להשתמש בו, לבנות אותו בערך ב-2010. אין בו כל כך הרבה שימוש, חוץ במקומות שרוצים סקיורטי פסיכי, אבל הוא מאוד מאוד מעניין מבחינת הקונספט. לא, כי זה וירטואל משינס, אבל הרעיון דומה. בעולם של לינוקס יש לנו את אלקסי ודוקר, ומערכות הפעלה מהסגנון של קרום OS, של קור OS ורנצ' OS, שמנסות לעשות דבר דומה. הדבר המעניין בקיובס זה שהוא היה מערכת לדסטופים, לא לשרתים. הבעיה עם חבילות, כן, כולנו משתמשים, סליחה? לנושא הקיובס,
כן. לפי ההיגיון של ה-NSA, זאת המטרה הראשונה. כי אתה רוצה סקיוריטי, אז הם רוצים להיכנס לשם. כן. בואו לא נדבר על ה-NSA, אני רוצה לחזור הביתה. אז הבעיה עם פקג'ינג. כולנו משתמשים פקג'ינג, כולנו מאוד אוהבים אותם. במקור, בדביאן באז, הדביאן הראשון, היה בערך 474 חבילות, בדיוק. באופן מסורתי חילקו כל פרויקט לכמה חבילות, libraries, documentation, development headers ו-tools וכן הלאה. למה? כי אם אני מתקין רק את הבינארי, זה חוסך לי את המקום של כל השאר, אני לא בהכרח צריך את זה אם אני לא מפתח וכו'. השתמשו בדיינמיק לינקינג, הסיבה העיקרית זה כדי לחסוך ברם, כן? זה המשאב מאוד יקר ב-1993, והסיבה השנייה זה כי אם אני משדרג חבילה אחת, ספרייה אחת, למשל ליבסי, ותיקנתי בחור הבטחה, כולם מרוויחים מזה. OpenSSL, Heartbleed, דוגמה נהדרת. כמובן שזה דרש dependency management, כי אם יש לי עכשיו תלות בין שלוש אפליקציות לבין ספרייה, אני צריך איכשהו לדאוג שהגרסה של הספרייה הזאת תתאים לשלושתם. אז דרש מנגנונים מאוד מאוד מסובכים של dependency management, וכמובן היינו צריכים, כולנו בטח התעסקנו עם קונפליקטים, כל הדברים מעצבנים מהסגנון הזה. אממה, היום יש לנו בדביאן וויזי בערך 13,000 חבילות, כן, באובונטו יש קרוב ל-20,000, בסנטוס 6 היו בערך 2,000, כן, שימו לב להבדלים. זה לפני אפל, אבל אפל מוסיף רק עוד כמה מאות. אבל בגיטאב יש מעל מיליון פרויקטים, וזה רק בגיטאב. התוצאה הסופית היא שהמנטיינרים של הפצות לא מסוגלים להתמודד עם השיטפון הזה, ונכון להיום יש לכל runtime dependency management משלו. NPM ב-Node.js, PIP בפייתון, GEM ברובי, ועוד מיליון אחרים שאני לא אזכיר אפילו כי פשוט אין לי מספיק זמן. בסופו של דבר, יש לנו dependency hell נורא והיום. פשוט נורא והיום. קשה מאוד להתמודד עם זה, והאמת, שגם לא כל כך בטוח שיש היגיון בזה, כיוון שדיינמיק לינקינג כבר לא כל כך שווה. קודם כל, יש לי מלא רם, יש לי כמה טרות של רם לפעמים, כן? שימו לב, יש לי שרתים היום עם טרות של רם. זה לא קש. סליחה? זה לא קש. קש של מה? CPU. נכון, אבל זה לא משנה הקש של ה-CPU. בגלל שרוב הקש של ה-CPU לא מתבזבז על קוד, יש לזה זור נפרד בקש, אלא על דאטה. ולכן זה לא משנה. סליחה? כן, אבל זה די שולי. מה לעשות? יש את הדבר של שרתים, ועדיין אנחנו דבר במכשירים. בדסקטופ יש לי? זה דסקטופ, אבל מבחינתי זה דסקטופ. כמה רם יש לך בדסקטופ הזה? 2 גיגה. זה באמת משנה לך אם תחסוך 200K על ספרייה? במקרה הזה זה 0.5 גיגה. וגם אז, 200K על ספרייה זה לא ישנה לך, לא לפה ולא לשם. אז תחסוך מגה. תחסוך מגה, וגם אז, יש משהו שנקרא KMS, KSM, Kernel Same Page Merge, שבגדול לוקח דפים בזיכרון שהם אותו דבר, ועושה להם merge, עושה להם דידופ. בלתי, לא צריך dynamic linking אם אתה מעלה שתי ספריות שהן בדיוק אותו דבר. אז אין בזה כבר הרבה היגיון. כל השאלה שדינמיקים לחלוטין מול 90% מהפן שלך בעולם דינמי. מה שהופך את זה לעוד יותר גרוע, כי אז dynamic linking בכלל כמעט לא נותן לך כלום. בכל אופן, יש לו גם אפליקציה אחת על מכונה, אז גם ככה כנראה שלא תרוויח כלום מדיינמיק לינקינג. והתוצאה היא שכבר אין בזה שום היגיון, זה רק הופך לנו את החיים למאוד מאוד קשים מבחינת dependency management, ובגלל זה אנשים התחילו להרוס בצורות אחרות לגמרי. למשל, קיבלנו פרויקט מאוד מעניין שנקרא אומניבאס, שזה בגדול, תחשבו על RPM או דב של 100 ומשהו מגה, שיש בו הכל. כשאני אומר הכל, אני מתכוון הכל. הכל מג'ליפסי ומעלה. כל הספריות, OpenSSL, כל הדברים האלה. לפעמים אתם רואים מרוס בפנים גם Nginx, Runit, שזה init system, רובי, פוסקרה ועוד הרבה דברים, דברים אחרים, הכל ארוז ב-RPM אחד ענק, אתם פשוט מתקינים אותו וזה עובד. בלי dependency hell, בלי כל הבלגן הזה. וכשאתה חושב על זה, שאתה מוריד RPM של 100 משהו מגה מהאינטרנט, אתה אומר, וואלה, גם ככה הייתי מוריד את כל התלויות. מאוד מאוד נוח, פתר המון בעיות. דוגמאות אחרות... נכון, נכון, יש לזה מחיר. בוודאי שיש לזה מחיר. אבל אני חושב שתי אפליקציות שונות, שיש להם יותר תקויות, אתה מוריד פעמיים את ה-80 מגה לכל אפליקציה. נכון, יש לזה מחיר, אבל כשיש לי הארד דיסק של 2 טרה, ממש לא אכפת לי מזה. סליחה? עדכון אחורה הרבה יותר. נכון. שוב, שלא תבינו נכון, יש לזה מחיר, אבל מסתבר שה-dependency hell כואב לרובנו יותר מאשר כל הדברים האלה. בגלל זה, רוב המקומות כבר עברו לאיזשהו סוג של static linking או להרוז הכל ביחד. דוקר דוגמה נהדרת, זה בגדול לקחת את כל ה-file system ולהרוז אותו ביחד, קומפלט עם הספריות שאתה צריך ולא צריך, כבר מדברים על זה. Static linking, כמו Go למשל, Go אין דרך לעשות dynamic linking בכלל, זה הכל static linking ואין דרך אחרת. גם Rust, רוב השפות החדשות היום עושות static linking.
אובר ג'אר, עוד דוגמה נהדרת, אתה פשוט רואה בג'אווה את כל הג'ארג'ים שלך לג'אר אחד ענק בגודל של 20 מגה, אבל אז כל מה שאתה צריך זה ג'אווה ואין דיפנדנסיז בכלל, פותר המון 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 בעיות. זה מה שרוב העולם עושה. בעיה נוספת, maintenance וconfiguration. מישהו יסתכל פעם כמה configuration file formats יש לו במחשב? מלא, וממשיכים להמציא אותם. לא יודע למה, אבל ממשיכים להמציא עוד ועוד ועוד. כנראה שאנחנו נורא נורא אוהבים סטנדרטים, אז יש לנו מלא מהם. ויש לנו גם מלא מלא control interfaces. זאת אומרת, יש כאלה שעושים reload עם SIGHUP, reload עם SIGUSR1, יש כאלה שעושים reload עם, עם איזשהו network sheet, שדורקים איזה פאקט, ומלא מלא שיטות יצירתיות אחרות, וכו' וכו' וכו'. אין שום סטנדרט לטלמטריה, למוניטורינג, כל אחד עושה את זה איך שהוא רוצה, אם בכלל, ובגדול יש לנו בלגן היום ונורא. אם מישהו זרק לי קובץ איפשהו, לא יודע מאיזה אפליקציה זה הגיע, לא יודע מי זרק אותו, ברדק. Choice is good. מה זה? Choice is good. Order is better, במקרים מסוימים. במיוחד שאני מתעסק עם שרתים, מה לעשות? You need both. האמת שצריך את שניהם, אבל כרגע מה שיש לי זה אף אחד מהם פחות או יותר. אין לי שום בחירה לגבי configuration file formats, כיוון שאני מקבל את זה מ-third party, והוא מכתיב לי במה להשתמש, ואין לי שום order בגלל שכל אחד עושה מה שהוא רוצה, אז אני נדפק מכל הכיוונים. Configuration management tools מנסים לתקן את זה. הם מנסים לתת איזושהי שכבה של API מעל המערכת הפעלה שלי, ואם אתם תסתכלו על קוד של פרויקטים כמו שפל פאפט, אתם תראו שבערך 80% מהקוד שלהם זה לנסות לעקוף את הבעיה הזאת. לנסות לתת API לדברים שאין להם API. אחת המערכות המאוד מעניינות בהקשרים האלה, מערכת שנקראת NixOS, לא יודע אם מישהו שמע עליה, פרויקט יחסית ותיק מהדברים שאני מראה פה, מ-2009, ויש בו Embedded Configuration Management עם המון יכולות מטורפות. בין השאר, הוא נותן לנו Configuration Management Snapshots, ואני יכול לתת לכל אפליקציה view אחר של ה-Configuration Management, גם של Libraries וגם של Config Files. זה Declarative, Functional, Transactional, באמת פנטסטי, פרויקט מאוד מעניין, אני אצלכם בכל להסתכל עליו. הוא אשכרה Production Grade, למרות שאני לא מכיר מישהו שמשתמש בו בפרודקשן, אבל הוא מאוד מעניין. טוב, בעיה עם אוטומציה. יש פה המון אנשים שלא עושים אוטומציה, אני בטוח, אבל אלה שמתעסקים בשרתים לפחות, או בכמויות גדולות של דסקטופים, חייבים לעשות אוטומציה, כי להתקין עכשיו אפליקציה 300 מכונות לא נעים בכלל. זה נראה בערך ככה, כן? בעולם של לינוקס זה yes, pipe, install sh, או משהו בסגנון, בעולם של Windows זה next, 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 כן? שזה מה שרובנו עושים גם כשאנחנו מתקינים ידנית. אגב, אתם יודעים איך מתמתים את הדבר הזה? אם אין silent installer? איך מתמתים את הדבר הזה אם אין silent installer? איך? ואם אין לך את זה? נכון, נכון. יש לנו תוכנה, אני השתמשתי במשהו שנקרא אוטואיט. אוטואיט. נכון, אוטואיט. שזה בגדול תוכנה שלוקחת העכבר, מזיזה אותו לנקסט, לוחצת, ואז עושה את זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. מי שיודע איך קוראים לזה בעולם של לינוקס לדבר הזה? קודם כל האוטואיט עובד לא בלינוקס. איך? אקספקט, נכון, נכון, נכון. אנחנו עושים את זה גם בלינוקס. יש לנו תוכנה שמחכה בני אדם, הולכת וקוראת את הפלט שמוציא נגיד ראוטר או משהו כזה, או אינסטולר, כותבת, מתקתקת פנימה, יש לה אפילו מוד אמולציה של בן אדם שמחכה כמה שניות בין מקש למקש. זה רק שתפלו אותה. השיט יונות. מה זה? ואז מחכה עוד 0.1 שניות. נכון, נכון, זה גיהנום, וזה קיים, ומשתמשים בזה המון, וזה רק מראה לכם כמה הבעיה שלנו קשה עם הדברים האלה. אז המערכות הפעלה שלנו בגדול נבנו בשביל בני אדם, הם לא נבנו בשביל רובוטים. זו אחת הבעיות הקשות. כל התמיכה באוטומציה זה אנחנו הוספנו אחר כך בדיעבד, הממשקים כבר היו שבורים, היה מאוד מאוד קשה להוסיף אותם. בעיה. חבילות עושות הרבה יותר מדי, כן? הן מנסות לתת לי מערכת שמוכנה לעבודה, אבל מה לעשות שאני צריך לקנפג אותם טיפה. אז למשל, בחבילה של קסנדרה, אני מתקין את החבילה של קסנדרה, עושה סטופ לסרוויס, מוחק את הדאטה דיר, ואז עושה לו סטארט. What could possibly go wrong here? אתה יודע שגם בקסנדרה שאתה מוסיף לא יודע, אומרים לך, תחכה 3 דקות? כן, כן. תקום בדוקומנטציה, please wait. זה שבור beyond recognition, מה שנקרא. Config file formats, כאילו, אין לי מה להוסיף. בעיה. אז היו כל מיני דברים שניסו לפתור את זה, כמו למשל configuration management tools, אבל הם צריכים לעשות דברים ממש מוזרים בפנים. ואפילו כל מיני אנשים שלא הייתם מספר מהם לקצת שכל, כמו מייקרוסופט, עשו דברים כמו WMI. שנתן לנו אינטרפייס פרוגרמטי לקונפיגוריישן מנג'מנט ולאוטומציה.
בשלב מאוד מאוד מוקדם. כן, נכון, נכון. האמת שזה, הם העתיקו כמו הרבה דברים. כן, אבל הוא מגעיל. בכל אופן, OpenLMI, בית רדאט, גם ניסה לתת איזשהו API למערכות הפעלה. נורא נחמד, יש בפדורה 19, תסתכלו עליו. אף אחד לא משתמש בו כמובן, אבל קיים. יש עוד גישה מאוד מעניינת שנקראת Just Enough Operating System, שהיא בגדול אומרת, תכף מה שמעניין אותי זה אפליקציה, הרנטיים, גם ככה, JVM, Go, כל הדברים האלה, הם עושים סקיידולינג בעצמם, הם מנהלים טרדים בעצמם, עושים המון המון דברים שמערכת הפעלה באופן נורמלי עושה. בתכלס, לא צריך 90% מה שמערכת הפעלה עושה, כמו permissions, users, כל הדברים האלה, אם יש לי רק אפליקציה אחת על סרבר, עזוב אותי באמא שלך, לא רוצה את כל החרא הזה, תן לי משהו אחר. מה? אז למשל, יש דוגמאות כאלה. ארלנג גונזל למשל, פשוט לקחו את הרנטיים של ארלנג, דחפו אותו בתוך קרנל, מריצים את זה ישירות על הייפרוויזור, OSV לקחו בערך את אותו רעיון, עשו קרנל שכבר, כל מה שיש בו זה קרנל ספייס, אין יוזר ספייס בכלל, אין פרדים, אין יוזרים, אין כלום. קומפטיבל ללינוקס פלוס מינוס, ואתה יכול לדחוף שם את הרנטיים שלך והכל יעבוד. CoreOS ו-RancherOS זה פשוט operating system שהוא לינוקס, אבל הוא מאוד מאוד מינימליסטי, אין בו כלום חוץ מתה יכולת להריץ קונטיינרים. אז זו הגישה הזאת. Appliances, משפחה אחרת של התפתחות מאוד מעניינת, Android, Windows Mobile, כל הדברים האלה, בגדול, שוב, מה שמעניין אותנו זה אפליקציה, אז אנחנו מנסים לתת High-Level Application API, כמה שיותר High-Level, לטפל ב-Permissions בצורה יותר טובה ומודרנית ונכונה להיום, ו-Native Cloud Integration, שזה מאוד מעניין. כל המערכות הפעלה האלה באות עם אינטגרציה built-in לכל מיני סרוויסים שרצים בקלאוד, בין אם זה ה-Storage שלכם, בין אם זה ה-Backup שלכם, וכו' וכו' וכו'. נושא האחרון שלנו להיום, כיוון שצועקים עליי על הזמן, Distributed Computing. זה כבר לא כל כך מוזר לראות מכונות עם 128 קורים, ואפילו שרתים 256 קורים, וכן, גם בדסקטופים זה מתחיל להיות. יש לנו טלפונים היום עם 8 קורים. לתכנת לכזו כמות של קורים, זה כבר נהיה ממש ממש כמו לתכנת לקלאסטרים. כן, אותן מתודולוגיות פחות או יותר, אותן רעיונות. כמובן שמצב כזה, השאלה היא למה לא ללכת לקלאסטרים? וככה אנחנו מקבלים גרידים, שיש להם את כל הדברים נורא נחמדים האלה. בגדול, פשוט לוקחים מלא מלא מחשבים, מחברים אותם, שם איזה מערכת מלמעלה שתנהל את זה. ורוב השירותים שאתם משתמשים בהם היום רצים על דבר כזה. זה התחיל מזמן, ממש מזמן. למשל, יש מערכת בשם Play 9, לא יודע אם שמעתם עליה, שהיא הייתה Native by Design, עבדו עליה כל השמות הגדולים מעולם היוניקס, כמו KNR ועוד הרבה אחרים. וסטראפ לאב, הבחור מה-C++ שאני לא זוכר, לא מצליח להגות את השם שלו אף פעם. בדיוק, סטראפ לאב. זה פרויקט התחיל ב-1987, שחררו אותו לציבור הרחב בשנות ה-90, זה לא תפס. מאוד מעניין, הרבה מאוד מהרעיונות שאנחנו משתמשים בהם היום, כמו ניימספייסים למשל, הגיעו משם. שווה מאוד להעיף מבט על הדבר הזה. עוד מערכת אחרת שפותחה בארץ מאוד מעניינת, מוזיקס. מי שמכיר, ממש ממש מגניב, מערכת שמראה לכם בגדול מחשב אחד ענק עם מלא מלא קורים ויודעת לעשות דברים, מלא דברים מגניבים כמו להזיז את הפרוססים שלכם ממחשב למחשב אוטומטית וכו' וכו' וכו'. לא תראו אותה כנראה בשום מקום אחר, אבל היא קיימת. הייתה שהוא לא הצליח לשכנע את טורוולס להכניס את זה לקרן. וכולנו מצטערים על זה עד היום. אגב, מסיבות של אגו, לא מסיבות אחרות. אוקיי, נגמר לי הזמן, אבל אני פשוט אמשיך. היום גריד זה פחות או יותר הכיוון, כן? שנייה, כולם משתמשים, כל השחקנים הגדולים יש להם גרידים משלהם, חלק מהם גם הם אופן סורסים כמו דוקר סוואם, קוברנטס, מזוס ויאר, כן? גוגל, כמו שאתם יודעים, זו החברה שבו זמנית תרמה הכי הרבה לאופן סורס והתעללה הכי הרבה באופן סורס, לא יודע איך זה קרה, אבל כן, הזכר הזה סגור, מה שכן הדיזיין די בחוץ, אז זה מאוד מעניין. ומה שמעניין בדברים האלה זה ששם, virtual machine וcontainer וprocess, הכל מבחינתם אותו דבר, זה סתם עוד איזה ג'וב שצריך לזרוק איפשהו בקלאסטר, מאוד מאוד מגניב. אז, הסיכום של כל ההרצאה הזאת, מערכות הפעלה היום הן legacy, הן לא כל כך מותאמות לשימושים שאנחנו עושים בהם היום, צריכות שיפוץ מסיבי, כבר עושים את זה בחלק מהמקרים, זה הולך לכיוון של, לשלושה כיוונים שונים, appliances, think containers, בין אם זה VMים מינימליים ובין אם זה קונטיינרים כמו דוקר, וגרידים שמריצים את כל הסיפור הזה. אז תודה רבה, ואם יש שאלות, נתנו לי.